שלום, אני סני דרי וברוכים הבאים למטבח שלי. אני השף קונדיטור של מסעדת טוטו, והיום אנחנו נכין מתכון סופר קל וכיפי של מאפינס מייפל עם שקדים. בואו נתחיל. במתכון שלנו אנחנו נתחיל עם קערת המיקסר, עם הוו בלון. בעצם אנחנו נשים יחד את כל החומרים, כל החומרים ממש פנימה. אנחנו נכניס 3 ביצים, 100 גרם שמן קנולה, 250 גרם שמנת מתוקה, 100 גרם סוכר לבן ו-100 גרם סוכר חום, אפשר גם רק סוכר לבן, אפשר גם רק סוכר חום, ו-175 גרם קמח לבן עם 10 גרם אבקת אפייה. את כל זה שמנו בתוך הקערה של המיקסר, ונדליק על מהירות איטית, בינונית, עד שבעצם כל המסה נהיית אחידה. למתכון הזה אני בחרתי בתבנית מאפינס קאפקייק סטנדרטית, יש פה 12 חורים, מנג'ט מספר 4. בכדי שיהיה לי יותר קל למזוג לתוך התבנית, אני אעביר את המסה שלי לקנקן. את המסה אני מוזגת פנימה עד לשלושת רבעי מהגובה, המנג'ט כבר ירד לאט לאט לעצמו. 100 גרם של שקדים פרוסים, לא כלואים. חיממתי תנור מראש ל-175 מעלות, המאפינס שלנו מוכנים, אנחנו נכניס אותם לאפייה. אנחנו נוציא את המאפינס שלנו מהתנור, אפילו שהם לא לגמרי אפויים. עכשיו אנחנו לוקחים מייפל, בערך כף על כל מאפינס. שפכנו את המייפל על המאפינס, ועכשיו אנחנו נחזיר אותם לאפייה, רק כדי שהמייפל יספג פנימה. נוציא אותם מהאפייה, ניתן להם מעט להצטנן, ונאכל. קטנים, חמודים, אוויריים, דביקים, קריספים, כל מה שמאפין זה צריך להיות. תהנו.